מהרגע שנולדתי, אני מחפש רק דבר אחד. אני מחפש את השורשים שלי. שורשי! הייתי מת כזה ארוך. אולי מישהו ראה שורש קצר, אפרו, מצב טוב? למרות שאני נגד גזע, יש לי שורשים. מאסטרו, תן לי בבקשה את השורש שלי. פרשים, סחבק, חתיכת שורש. כל פעם שאני פוגש מישהי מעדות המזרח, אני אומר לה, בואי אני אראה לך את השורש שלי ואת תראי לי את השורש שלך. אנחנו מודדים. מי שיש לו שורש יותר ארוך, עושים לו מימונה. בוא תשתה ותאכל ומברוק שיהיה במזל שורשים של בצל מבית אלפא עד נעלה. שורשים, השורשים שלי הם פה במדינה הזאת. אני קרוע, אני תקוע. יש כל כך הרבה מקומות ואנשים שאני אוהב בארץ הזאת, אבל הכי הכי אני אוהב את בן גוריון. אני מתכוון לשדה התעופה בן גוריון. איזה שדות שבהם. אין דבר שאני יותר אוהב מאשר להרוס את השורשים שלי ולעוף מפה. להקריא קצת שורשות בארצות אחרות. שורשים ממריאים ואפים מרגזיים לפריז, לניו יורק, שורשים שיגיעו רחוק. שורשים. בגלל השורשים אני תמיד טס אל על. תמיד יושב כל הטיסה על יד איזה חרד שמתפלל לי על הראש. מנסה לתקוע לי את השורשים שלו באוויר. שורשים. שורשים. שורשם. שורשם. שורשי שליס. שמתם לב דרך אגב שהמטוסים של אל על תמיד טסים באלכסון? זה בגלל התור לשירותים. אם אתם טסים הרבה, אתם מבינים ש-90% מהנוסעים טסים רק בשביל לחרבן באוויר. יודע, זה חרה של קטע. תוצא, תגיד לי. השאלה היא למה? למה אנחנו היהודים כל כך קרועים על יציאות בשמיים? והתשובה פשוטה, זאת הנקמה שלנו בגויים, שרודפים אותנו 2,000 שנה. כי אם אתה עושה את זה למעלה, זה תמיד נופל למטה. על איזה גוי שפעם חרבן עליך. אנחנו עושים את זה מעל יוון, סוגרים חשבון עם אנטיוכוס, מעל טהרן על האוזניים של המן, מעל פריז לזכר דרייפוס, מעל לונדון לזכר המנדט, מעל וינה על הראש של קורט ולדניה. ואם מישהו מצליח להיכנס לשירותים מעל ברלין, הוא משחק אותה בגדול. גם אני תמיד כשאני באוויר, אני צריך לשורשים. פעם עמדתי שעה בתור לנקמה. רק התיישבתי, כל האורות של המטוס דלקו בבת אחת, ושלט קטן הצנץ מעל האסלה. נא לחזור למושב. ככה אני נהייתי מושבניק. וככה גרמניה שוב התחמקה מעונש. זה לא צחוק, שורשי שם. אני אוהב לטוס גם בגלל המתח, איזה מתח. היום מטוסים זה כמו רולטה רוסית, אתם יודעים. על כל 6 שממריאים אחד נוחת. יצא לי פעם להיות בתקלה רצינית, זה היה בדרך לאמסטרדם. הסתכלתי ימינה וראיתי המון עשן יוצא מהכנף של המטוס. קראתי לה דיילת ואמרתי לה, לא רוצה להלשין, אבל הכנף מעשן. תקעה לי סוכריה לתוך הפה, רצה כמו טיל עדה של הטייס. כעבור כמה שניות שמענו את הטייס ברמקול. מיומתיים ורבותיים, מדבר הקברניט. כנראה שהלכו לנו 2-3 מנועים. הם מתבקשים להדק סיגריות ולהימנע מחגורות, ובגלל שאני לא מאמין שאני אראה אתכם אחרי הנחיתה, תודה שתסתם אל על. זה לא סתם שקברנית וקברן זה מאותו השורש. כולם פוחדים, בעיקר הדיילים. רק החרד שיושב על ידי בכלל לא חרד. להפך, הוא תופס ביטחון וקושר אותי מהר בתפילין שלו. חזק, קשר מות. וככה... פעם ראשונה בחיים שלי, יש לי שורשים באוויר. יש...
שורשים. שורשים.